משל על הגביר והשמש. והמשל הזה בעצם עוזר לי הרבה פעמים להסתכל על נושא הסיכונים ופוקח לי את העיניים. אני סיפרתי אותו, אני חושב, 100 פעם, וכל פעם שאני מספר אותו אני מתלהב ממנו מחדש. אני מקווה שגם אתם ואלה שלמדו איתי בקורס נדל"ן, סליחה, כי אתם שומעים אותו בפעם השנייה. אז הסיפור הוא על גביר שחי באירופה במאה ה-16, עשיר מאוד שעשה את כל הכסף שלו בעצמו. יש לו סוסים, חוות, פרות, ארמונות, טירות, עבדים, משרתים, מה שאתם רוצים. לא חסר לו שום דבר. ובאחוזה שלו חי שמש. שמש שמשרת אותו, עובד לצידו, חי בצריף קטן, קבל קצת דמי כיס, אוכל ומים, וככה חי לו הגביר למעלה, והשמש למטה בשגרת חיים רגילה. פעם בשנה הגביר נוסע לעיירה, ליריד בעיירה הסמוכה וקונה מגפיים חדשים ב-100 שקל. כל שנה, פעם בשנה הוא נוסע, קונה מגפיים חדשים ב-100 שקל. חוזר לחווה שלו, הולך בערב, דופק בדלת של השמש ואומר לו, רוצה לקנות את הישנים ב-50 שקל? קצת קמצן הוא היה, הוא היה יכול לתת לו אותם, אבל הוא מכר את הישנים ב-50 שקל. עד כאן הסיפור הזה מוזר לנו? סך הכל מישהו קונה חדש, מוכר את הישן למישהו אחר, נכון? זה חלק מהכלכלה הרגילה שלנו. ואחרי 20 שנה מגיע אליו השמש בכאב ואהבה, ואומר לו, תראה איזה חוסר צדק. אתה בעצם כל שנה מקבל מגפיים חדשים ואני מגפיים ישנים, אבל יוצא שאתה משלם 50 שקל וגם אני 50 שקל. שניהם משלמים 50 שקל, העשיר מקבל חדש, אני מקבל ישן. וזאת בדיוק הנקודה שאני רוצה לסיים איתה. זה לא בגלל שלעני לא היה 50 שקל להתחיל, זה בגלל state of mind. העני משחק משחק שאומר אסור לי להיכשל, והעשיר אומר מותר לי גם להיכשל. כי מה כבר יכול להיות? אז מה?